היי, אני רקפת ברנד, ויש לי חלום. כל מערכת יחסים מתחילה במערכת היחסים שלנו עם עצמנו. והיום אני עושה את זה בפרטני ובקבוצות קטנות. אבל החלום שלי הוא מתחם הוליסטי, קהילתי, מקום שבו גוף, נפש, רוח וטבע נפגשים. לא מרכז טיפולים פרטיים שכל אחד מגיע ויוצא לבד, אלא קהילה שלמה שגדלה ביחד. מקום שנותן מענה למגוון גילאים, למגוון צרכים, שיש בו יער מאכל, מרחבי ריפוי, מפגשים קהילתיים, מקום שפועל עם הקהילה המקומית. שילוב של מטפלים מתחומים מגוונים, של כוחות מקומיים, שמאפשרים למי שמגיעים להתחבר לעצמם ולמיטב שבתוכם. כי כשאנחנו מחוברים פנימה, אנחנו מתחברים החוצה. את הזרעים שלי התחלתי לזרוע דרך הפעילות הקהילתית שלי, בחוסן השכונתי שלנו, במפגשים שאני מארגנת, בצוותי ההיגוי שאני שותפה בהם, אבל אני חולמת על משהו גדול יותר. מקום שבו כל מה שאני עושה ואוהבת, האימון הרגשי, האבחון בשיטת התדר, ההרצאות שמשלבות גנטיקה ותובנות מעולם הרגש, הקהילתיות, החיבור לטבע, כולם נפגשים במקום אחד. כי קהילתיות זה לא רק ערך בשבילי, זו תובנה שאנחנו לא לבד. וריפוי זה לא דבר שקורה בבדידות. האמת, לפני שהגעתי לאימון הרגשי, חשבתי שאני מאוד רציונלית. למדתי גנטיקה, עבדתי בביו-הייטק, הכל היה הגיוני, מסודר, נשלט, אבל בפנים משהו היה חסר. מגיל צעיר הייתי אוזן, והצורך שלי לעבוד עם אנשים לא הניח לי. כך קרה שעברתי למערכת החינוך, בהתחלה בתור מורה, מחנכת, אחר כך בתור יועצת חינוכית, ושם משפט של תלמיד, זה לא אני שמקולקל, תתקני את ההורים שלי, חידד לי תובנה, שהמפתח להשפעה על הילדים הוא בעבודה עם מערכת היחסים של ההורים שלהם, כי לפעמים מה שלא אומרים יותר חזק מכל הסבר. רק בהמשך, כשעברתי את האבחון בשיטת התדר, מבחן הריח, הבנתי משהו עמוק. הזיגזג הזה שלי, בין ראש ללב, זו לא טעות, זו המהות שלי. היא נקראת לחישת הלב, והרציונליות היא הייתה סוג של מפלט, הדרך לברוח מעוצמות רגש שלא ידעתי להכיל. והתובנה הכי גדולה, זה שהמוח שלנו לא מבדיל בין כאב רגשי לכאב פיזי. כשיש רגש כואב, המערכת ההישרדותית נכנסת לפעולה, והיא עושה מה שהיא יודעת הכי טוב, להרחיק אותנו מהכאב. אבל המחיר הוא דרך הגוף, ואני שילמתי בגדול. כל פעם שפעלתי מהראש, התעלמתי מהרגשות, שלא הקשבתי ללב, חליתי, כאבתי, כי הגוף מדבר את מה שהפה לא אומר, והוא פשוט צעק את מה שלא הסכמתי להרגיש. ורק שהסכמתי, באמת הסכמתי, לקבל את הרגשות שלי בלי שיפוטיות, להקשיב ללב, לאינטואיציה, לפעול מתוך ההקשבה הזאת, הבריאות שלי השתפרה באופן דרמטי. הכנסתי שינויים בחיים המקצועיים שלי, ירדתי במשקל, וגם מערכות היחסים בחיי השתנו. אפילו הזוגיות שלי, אני נשואה כבר 44 שנים, השתדרגה. האימון הרגשי הכין אותי להתמודד עם אובדן, לאהוב גם בידיעה שזה יכאב, לשחרר כשמגיע הזמן. למדתי לקבל את המציאות כפי שהיא, ולא כפי שציפיתי. וזה בדיוק מה שאני עושה היום באימון הרגשי. אני עוזרת לאנשים לזהות את ההישרדות הרגשית שלהם, את כל הדרכים החכמות שבהם אנחנו נמנעים מלהרגיש, כי רק כשאנחנו מזהים את זה ומסכימים להרגיש, בלי לשפוט את עצמנו או את הרגשות, אנחנו יכולים להתחיל לנהל את מערכת היחסים שלנו עם עצמנו, ומתוך כך עם כל האנשים סביבנו. זה לא קסם, זו לא חשיבה חיובית, זו הקשבה עמוקה לגוף, לרגש, למה שקורה בפנים, תוך הבנה של תהליכים נפשיים, פיזיולוגיים שפועלים בתוכנו כל הזמן. ולפעמים אנחנו לא צריכים שיחה שלמה או תהליך ארוך, לפעמים אנחנו צריכים רק לעצור, לנשום, להקשיב. בגלל זה הצטרפתי למיזם הרגע הזה. 13 מנחים, אנחנו 13 מנחים שמעבירים לאורך השבוע, ללא עלות, סשנים קצרים בזום, כל אחד בתחומו, נשימות, דמיון מודרך, צמחי מרפא, מדיטציות, וגם רגע של רגש, הפינה שלי. זה לא טיפול, זו לא מדיטציה, זה פשוט רגע של אמת.
להקשיב לגוף, לרגש, למה שמתחתיו, להרשות לעצמנו להרגיש בלי לשפוט, בלי לתקן, בלי לנסות לפתור, פשוט להיות עם מה שיש, לתת לרגש שתקוע להשתחרר, כי לפעמים רגע אחד של הקשבה אמיתית מרפא שנים של בריחה, כי כל שינוי, כל ריפוי, כל מערכת יחסים טובה יותר, מתחילים ברגע שאנחנו עוצרות ומסכימות להרגיש.